واعتنوا بهم، وأنهم أعطوهم الأدوية والعلاج، وأنهم كانوا ودودين جدا، وكان حافظ على نظافة المكان، وكانوا מهتמים جدا بهم. כשהם הוציאו אותי מהממ"ד, מלבישו אותי ב3 חצאיות כדי שאני אהיה צנועה. הוא סדרה פה לפעמים 3 שעות, דואגים לי, מטפלים לי, נותנים לי תרופות, הכל בסדר. הם לא מתעללים בנו, הם מתנהגים אלינו בצורה מאוד אנושית, זה אומר שהם שומרים עלינו. כן, מה זה אומר אנושית? שומרים עלינו, נותנים לנו לשתות פה ושם, שהם רואים שאנחנו בלחץ, הם מרגיעים אותנו. אפשר שירים של ליאור נרקיס, חמודה. היינו סחבקים כאלה, הם לא נגעו בי, לא פגעו בי. אני כל מי שנכנס אליי הביתה, קודם כל זה הכנסת אורחים שלי. אל תדאגי, אני מוסלמי, אנחנו לא נפגע בכם. אחד מהם סוגר לסדר את הממ"ד והם יוצאים. זהו.